תורידי אצבע, שגרת האחיות. תורידי אצבע, שלא היה לך מברשת, לקחת את המברשת שלה. תורידי אצבע, אם פעם אחת לא מצאת חולצה מתאימה, אז לקחת לה מהארון ולא החזרת לה. תורידי אצבע אם את ראית חולצה של חברה של אחות שלך, אבל את לבשת אותה. תורידי אצבע אם פעם אחת הלכת להעביר שיעור בכיתה שלה, אבל כל הזמן היית מביכה. תורידי אצבע אם את מרגישה חופשי לגעת לה בטלפון. תורידי אצבע אם חיטאת לה בהודעות. תורידי אצבע אם אתם רבות. תורידי אצבע אם שתיכם תואמות. ביי!